תזכיר דונלד הכותל המערבי, איוונקה, שהיא בעצם נציגה יהודייה של המשפחה, היא התגיירה, שמה עברי יעל, ויש משהו בתמונות האלה שמעבירות מסר בלי מילים, את המסר החזק ביותר. יש קווי דמיון לא מעטים בין בנימין נתניהו לדונלד טראמפ בהקשר הזה. שניהם אנשים חילוניים גמורים, אבל עם הערכה גדולה מאוד לאנשים דתיים, לממסד דתי, ובעיקר לנאמנות של אנשים כאלה. ידוע שאצל בנימין נתניהו לא בכדי אנחנו רואים הרבה אנשים שסובבים אותם שהם חובשי כיפה. הם חושבים שאצלם הם ימצאו נאמנות גדולה יותר, כך גם אצל דונלד טראמפ ואצל היועצים הקרובים שלו. ואנחנו רואים את התמונה בצד הימנית של המסך של איוונקה טראמפ. זו תמונה מרגשת, נוגעת באבני הכותל. איוונקה בוכה. בוכה דמעה. לא דבר שאתה בכך להצטרף לעם היהודי בגלל אהבה. עברה גיור כאורתודוקסי כהלכתו.